אומייגאד, איזה סרטון יש לי בשבילכם היום חברים שלי, ואנחנו לא לבד, יש לי אורח מיוחד שהגיע, אמנם זה צולם כבר לפני איזה שבוע וחצי, אבל אור מיקוליו אצלי פה בבית, אנחנו עושים פה מלא דברים, וגם פותחים קופסה מדהימה של אוברוואץ', וחבר'ה זה היה מאוד ספונטני הסרטון, אז יש גם פספוסים בסוף, אל תלכו לשום מקום. אקשן, שלום לכולם, זאת מייקי אמתי, ויש לנו פה את... אור מיקוליו, היי, היי, יש לך משהו כיפי ומגניב, משהו ככה רמה, איך אומרים, הוליווד. יש לנו פה קודם כל קופסה מטורפת, אנחנו אמנם קצת פתחנו את זה, אבל לא נורא נשאיר את זה, משהו מיוחד של אוברוואץ' שהגיע לישראל, זה מטורף מה שיש פה, מי שאוהב את אוברוואץ' היא פשוט התעלף, אני חושבת שהוא התעלף, אני חושבת שאני רוצה פה כמה בובות בלי כל קשר ואין לי מושג. כמובן זה משחק מחשב, יש משהו שאתה יכול להוסיף כי אני פחות מכירה. אני גם לא שיחקתי במשחק הזה, אבל זה משחק מאוד מאוד מפורסם. אני גם לא מכיר את הדמויות, אבל הם נראות מיליון דולר. טוב, אנחנו נפתח. יש לנו בעוד אוברוואץ', שזה אפשר לראות מה יש בפנים. מה אתה אומר, גם נפתח אותם, נראה אותם מקרוב? כן, למרות שיש להם את החלון ורואים אותם. אבל אפשר לפתוח לפחות את ה... כן, נראה, אפשר. זה דווקא בובות בגלל שגם אין פה דבק ואין פה כלום. כמו הפופים, הערך שלהם לא יורד שפותחים אותם. אז מה נעשה, נתחיל? יאללה. רגע, אז אתה אומר, אתה יודע מה? הרבה פעמים מה שעושים באמריקה, אני יודעת, אנחנו בוחרים כל אחד מה הוא רוצה ואולי יצא לו. מה היית הכי רוצה? כך, תבחר איזה קופסה. תבחר. את חושבת שיש היגיון בסדר? אולי. לא בדקנו, אבל בוא נראה מה אתה בוחר. אני אקח את זאת. אוקיי, אני הולכת להשתגע ואני אבחר מלמטה. מה אתה אומר? אולי יהיה איזה אקסקלוסיבי? כן, יש פה איזה מיסטרי אחד. עשיתי כבר בלגן. יש מיסטרי אחד. זה. מעניין מה זה. זה, כן, יש פה את הסמל של... אני לקחתי את זה. הסמל של האוברוואץ', שלא יודעים על מה זה, אז... יא. מה אתה הכי רוצה? ריפר טוב, אבל אני דווקא אלך על מרסי. אני רוצה את מרסי. אני רוצה את הגולגולת, איך קוראים לו? ריפר. אני מרסי. למרות שגם מי עוד נחמד? כולם יפים. יש פה כמה מגניבים, הם עשויים טוב. אבל הריפר והמרסי כאילו הם הכי מבוטשים, מה שאני יודע. אז מה שאנחנו הולכים לעשות, ואני מקווה שזה לא יהיה הסרטון האחרון שלנו, אנחנו נפתח פה כל מיני צעצועים, נסביר, נראה, וכמובן מי שרוצה יכול להגיע או לאתר, כל הפרטים יהיו למטה. איפה החנות שלך, אתה רוצה להגיד לנו? יש לנו כבר שתיים. וואו. כן. אחד הראשונה והאהובה בדיזנגוף סנטר. השנייה החדשה בסינמה סיטי. שהיא מהממת. כן. ואיזה כיף שזה קרוב אליי הביתה. בינתיים עכשיו אנחנו קצת עם הקורונה, כל הבאגן. נכון, נכון. היינו צריכים להתחיל עם מסכות. כן, אנחנו נתחיל. חשוב. יש את האתר, האתר קיים, האתר עובד. מצלמה חדשה שהגיעה היום. אני מקווה שרואים טוב, כי עדיין אני עוד לא התעסקתי איתה בכל הנתונים, אבל אני מקווה שזה בסדר. אין פה תמורה יותר מדי חזקה, אבל סבירה. נראה לי שרואים טוב. זה נראה טוב. יופי. אז בואו נפתח. ויש שם? זה בפרט? כן. ככה הילדים עושים. אחת, שתיים, שלוש. ניצחתי. מה, אתה פותח? טוב, כן. אז מה, אנחנו שומרים על הקופסה וכאלה? מה... נראה, תראה, אני בדרך כלל שומרת לפחות קופסה אחת מכל דבר, או לפעמים אני מפוגעת ואני מעיפה הכל. עובר על זה כמה שבועות ואני מחנה, טוב, יש לי יותר מדי קופסאות. גם לי יש יותר מדי, אני אשתמש ככה. אנחנו אוהבים את הרעש הזה. כן, וגם... אתה רוצה לנחש? אני יכולה, אפשר לנחש? יאללה, תנחש. גם השקית עצמה ממש יפה. נכון. תמשמש. יש לך איזה... שום? מקרי, עם הכובע, יש מצב. יש משהו עם כובע פה? כן, הקאובוי, מקרי. אוקיי, מעניין. זה. בוא נראה אם צדקת. אני מתה על הבדיחות האלה. כן, נראה לי שגרתי. וואו! מקרי. וואו, איך זה יפה! כן, לא, זה באמת יפה. עכשיו, כמובן אני אחר כך אעשה קלוז-אפ לבובות, שתראו את זה ממש חזק. ממש טוב וברור. יש לו גם סטנד. וואו, תקשיבו, איזה איכות. זה הרמה, הם מדויקים ויש להם פרטים וזה באמת הרמה... אני בלי המשקפיים. עכשיו תורי.
רק שתדעו שאני ואור התחלנו באיזה בית קפה ככה, זה היה נורא מצחיק, והוא הראשון שהביא את הדני, שזה החלום שלי. אנחנו מקווים בעתיד להביא עוד, נכון? כן, כן, אנחנו... אני חולמת לפתוח קופסה שלמה פעם. אור, זה היה רמז. אני, כן, הבנתי. לא שומע באוזן הזאת, אבל... קופסה שלמה. אנחנו תמיד רבים על הדנים. כן, בינתיים. אוו, יש פה משהו גדול. משהו מסובך כזה. רגע, הנה, יש פה כזה קטנצ'י כזה. אוו, מה זה? זה חל? אין לי מושג, לא. שכחת איך קוראים לה? וידאו מייקר? אין לי מושג. יש מצב וידאו מייקר, כן. אז היא נראית כמו גיימרית. כן. רגע. אוו, נייס. רגע, יש פה, כן, יש פה את הסטנד שלה. אני את הקאבוי משאירה. סבבה. נראה. הקאבוי מהמם. למרות שאני כל כך רוצה את הגולגולת, אבל אנחנו, מה אתה אומר, נפתח עוד אחד או לא? אפשר עוד אחד? כן. יאללה. יפה, תסדר. מה אתה אומר? מאיפה לקחת? לא מלמטה. מלמטה? לא עבד לך טוב. לא עבד לי טוב. אולי דווקא נלך על ה... אור, אתה תבחר, יש לי תחושה שיש לך מזל טוב. ריפר. כן, ריפר. זה זה. אוקיי. Let's do it. עכשיו, כמובן, למרות שזה פתוח, עדיין אפשר לקנות את זה בחנות, וגם יש את הקטע של ההחלפה, שזה כיף, לא נורמלי, אתם קונים את זה בחנות, אם יש פתוחים פשוט מחליפים, וככה כולם מרוצים. או שקונים את כל הקייס. מי שאוהב את זה, זה... כן, זה גם קייס קטן, יש להם עוד 12 בקייס הזה. זה לא קייס של 24 או... יכול להיות דאבלים? יכול להיות. דאבל עכשיו? מי? לא, אתה חושב? כן, זה קורה. או שאם אתה קונה את כל הקייס, יש לך את כל החבילה. אני לא חושב, סיכוי? אני לא חושב, אני חושב שזה... יש לי תחושה... מקרי? זה? לא, יש פה משהו... אוקיי, יש פה משהו עם אקדח. ריפר? יכול להיות, יש פה משהו בולט. אמרתי, ביקשת, אני כאילו... אם זה. יו, אני פחית לראות. או! לא, אבל זה הסבא הזה! יואו! תקשיבו, זה מהמם! אתה יודע, לרגע חשבתי שזה זה? כן. לרגע? ניסיתי. יואו, לא, אבל תקשיבו, הוא יפה. הוא מאוד מאוד יפה. הוא כאילו פחות דמות שאני אתחבר אליה, כי אני לא מכירה, אבל מבחינת האלמנטים והחלקים... כן. וואו, תקשיבו, זה איכותי. ויינל. כן, מולכים. וואו. תקשיבו, טוב, אני משאירה אותו. טוב. אני רוצה לפחות אחד. הוא יפה, אותו. במקרה? כן. לא, אהבתי את הכובע, זה מזכיר לי את האנימל קרוסינג. אוקיי. מתי תביא בובות של אנימל קרוסינג? אולי. יש מצב. מחר יוצא העדכון החדש, יצא, אבל מחר מתחיל הלווין. כבר אני שתלתי את האמת כמה... אני לא מכיר. אתה לא מכיר, לא משנה. מדהים, הולך להיות מדהים, חודש מדהים. אוקיי. ועכשיו, בואו נפתח את הדבר המדהים הזה, מה אתה אומר? כן, אז אלה קצת יותר גדולים. ואתם רואים מה אתם מקבלים? כן, זה עם חלון, כמו בפאנקו, כמו בפופים, אבל זה משהו אחר. זה בעיניי צריך לשמור עם הקופסה. כן, גם בקופסה שלה, גם בפנים, יש להם את פס, זה מאוד מיוחד. מאוד יפה, כן. גם בחוץ, הכל ממותג. אז אתה תפתח את זה ואני את המאמן. מה, את יותר גדולה? זה לא פייר. לא נורא. זה הבינוני, זאת הדיבה, היא גדולה יותר. I like her. Okay. האמת, הרובוט הזה מה... כן, המקה, כולם חולים עליה. זה יפה. אני כאילו תמיד אוהבת, אני אוהבת בובות, גם אם הרבה פעמים אני לא יודעת מה זה, למרות ש90% אני יודעת, אבל יש כאלה שאני לא יודעת, זה נורא תלוי בעיצוב ובאיכות, וזה מעוצב ויפה. מתחיל ביחד? בעדינות. כן. לא, זה לא מאלה ש... יופי. ראית הקופסה? וואו, רגע. תראו כן. בפנים, הכל פה עם ה... כן, כל אחד בצבע אחר. וממותג, כאילו כתוב שם תקשיות בדדלי והכל. יאו, יפה. טוב, אתה תפתח, אז כולם בנים. שלא יודע, יהיה פה בלגן. נייס. הוא נראה כמו... נו, מקס הזוהם משום מה, איזה פרק ממקס הזוהם. יש משהו. נייס. כן, זה רואו דוג.
הוא לא נמצא פה ב... לא, זהו, זה גם מאותה סדרה, אבל אלה גדולים יותר, אז הם עשו כמה שהם... כן. בגודל בינוני, ודיבה שהיא גדולה יותר. יפה, יפה. אז זה משלים את האוסף בעצם. זהירות, זה ממש מזכיר את הפופים, כל ה... כל הפלסטיק ושומרים, אנחנו אוהבים לשמור, רגע. תפוס אותו מהשיער. זהירות. יש לו גש. או, זה עם מגנט או משהו? לא חושב, מגנט? יש משהו, כן. איך יש? לא נופלת. אם נופלת. פיו פיו. כן, יש מצב שזה מגנט. יש פה איזה משהו מגנטי, לא? לא, זה חיבור, לא יודע. בוא נראה. יש לה פשוט כיסא כזה. יש תחושה כזאת, אבל... לא יודע, אולי. אולי משהו עדין. אז זה... אוקיי. בגדול יש לזה חלק שנתפף, ולא שמנו לב שיש חלק בקופסה. אנחנו עכשיו נעשה את הצילום הקרוב, וחבר'ה, אוי, תזהר, תעשו לייק, תבואו, תשתפו. אופסי דופסי. קוראים דברים, אתם יודעים כמה פופים נשברו לי בגלל המצב הזה? השולחן הזה הוא קטן, אין לי מקום לשולחן יותר גדול, אבל אתם יודעים שכל פעם אני גם מצלמת באזור אחר. אז זהו, אז המון תודה לאור שתארח אצלנו, ואנחנו בעתיד נעשה עוד דברים כיפים כאלה. אל תלכו לשום מקום, כי עכשיו הקטעים של הפספוסים היו עוד, אבל זה הצצה קטנה. אקשן, שלום לכולם, זה וידאו מיוחד. זה יעסיק אותך. אני חייב לעשות מה? תפוס במשהו? לא, תפסו את זה חזק. בוא נוציא אותה קודם. כן. וואה, וואה. וואה, זה ממש... חבר'ה, אוי, תזהר, תעשו לייק, תבואו, תשתפו. אופסי דופסי. זהו חבר'ה, מקווה שאהבתם את הסרטון. קצת הומור, קצת ספונטני, המון תודה לאור, קוליו. יש לו אתר מקסים, אני אשים את הלינק, אתם יודעים שאני... אנחנו התחלנו ממש ביחד עם שתי צעצועים ביד, ואיזה כיף שיש כזאת חנות בישראל. זהו, ככה עוד קצת על רקע התמונות. יאללה ביי, תכתבו לי, תרשמו לי, תבואו, תשתפו, תרשמו לערוץ. יאללה, ותגידו לי מה אתם חושבים על המצלמה החדשה.